חשבנו שאם נשאר ביחד, נצליח לשרוד הכל. זו הייתה טעות נוראית. הרבה שילמו את המחיר. בשביל מה? מהר מאוד אנשים הבינו שאהבה, חמלה, אידיאולוגיה, הכל זה משקל עודף. המים עומדים להיגמר. עכשיו בקבוקים מתיק שלי, תסתכלי. השתמשנו בבקבוק האחרון שלך לבשל אתמול, אתה לא זוכר? אגב, עוד שנייה נגמרים לנו גם קופסאות השימורים. מספיק, מאיה, אני יודע לאן את חותרת. אור, די! כמה זמן נסתגר בתוך המקלט המסריח הזה? את שומעת בעצמך מה הם אומרים ברדיו. אסור לצאת החוצה. זו אותה הודעה מוקלטת מהרגע שהכל התחיל. אני לא יכולה יותר לשבת פה ולא לעשות כלום. אולי מישהו שרד. אולי מחפשים אותנו. הצבא אולי... הצבא? הם היו מוצאים אותנו מכאן אם זה היה המצב. לא נשאר מהם כלום. תשכחי מזה. מה עם המשפחה שלך? אתה לא חושב עליהם לפעמים? אולי הם בחיים איפשהו? אין יותר אף אחד, מאיה. מבחינתי נשארנו רק אני ואת. וגם זה לא להרבה זמן. אנחנו חייבים לעשות משהו, חייבים. אנחנו חייבים לפחות לבדוק. כמה זמן אתה עוד רוצה להישאר פה ולדמיין לעצמך דברים? אם אין צבא, לכי תדעי מה קורה שם בחוץ. אנחנו חייבים לגלות. לא נשאר לנו הרבה על מה לדבר פה. במילא בימים הקרובים גם הג'ריקן ייגמר. ואז אנחנו באמת עבודים. בוא נצא מחר לפני הזריחה. הערב נכין את המסכות ואת הכל וניפרד מהמקלט המחורבן הזה אחת ולתמיד. מאיה, אם יקרה לך משהו, אני לא יודע מה אני אעשה. היי. זה אני ואתה. תזכור את זה. אם עברנו את כל הטירוף הזה, אנחנו מסוגלים להמשיך קדימה. אנחנו חייבים. שמחנו עליהם. הם היו אמורים לתת לנו תחושת ביטחון. למעשה הצבא זה הגוף הראשון שקרס. ושזה קרה, אני לא זוכר מתי הצלחתי לישון בלי עין אחת פקוחה. קודקוד כוכב, כאן משנה יעבור. מוטי. מוטי, אתה עוד שם? קודקוד כוכב, איבדתי קשר עם המברגיה. האם קיבלת עבור? אין מברגיה יותר, מוטי. אין כלום יותר. קודקוד כוכב, אני לא רואה אותך במערכת. איפה התמקמתם, עבור? זה נגמר, מוטי. הם זרקו עלינו כל מה שיש להם. תחזור למשפחה שלך. תגיד לחיילים לקחת את הנשק האישי שלהם ולחזור לבתים. ייקח לנו לפחות כמה שעות עד שנחזור לגבול. התחלנו בנסיגה, איפה אני פוגש אתכם? זה נגמר, מוטי. הפסדנו. העברתי לקבינט את ההוראה לפתוח את הנוהל. הם מתחילים לשדר הכל בסירנות חירום. אני בדרך לתל אביב עכשיו, אם משהו נשאר משם. אני חייב לראות את המשפחה בפעם האחרונה. אתה לא יכול לעשות לי את... הורגים אותנו כאן. איפה הכוח חלוץ? אלוהים אדירים. הם הורידו עוד אחד במרכז עכשיו. שאלוהים יעזור לנו. אמונה. רצינו להאמין שיש משהו אחרי שכל זה ייגמר. בכל פעם שגילינו שהדבר שתלינו בו את כל התקוות איננו, פשוט מצאנו משהו אחר להישען עליו. שיקרנו לעצמנו. רק כדי לראות עוד אור יום. רק כדי להמשיך ולהכאיב לעצמנו עוד. לראות איך הדברים הכי יקרים נשמטים לנו בין הידיים. אבא. כן, חמודה. מתי אם תחזור? בקרוב. היא תחזור בימים הקרובים. אתמול אמרת לי את זה. אתה בכלל יודע מתי היא תחזור? את רוצה שנצא לסיבוב? יש לנו עוד כמה שעות עד השקיעה.
אולי אפילו נלך לבניין ההוא שרואים ממנו את הנוף. אה? מה את אומרת? אני מתגעגעת לאמא. היא ביקשה לצאת הפעם במקומי ולא הייתה ברירה. אנחנו חייבים להשיג עוד מהתקופה שלך. את זוכרת מה היא אמרה לך לפני שהיא הלכה, נכון? אני מקשיב לך, אני יכול כל יום ולא לבכות שאתה עושה לי את הזריקה. איפה התרופה באמת? שוב הכבאת אותה? אבא, אתה חושב שאמא רואה אותנו? הנה, את רואה את הכוכב הזה? אמא שלך תמיד אהבה את הדובה הגדולה. היא בטח שם. תראי איך זה מנצנץ. קר לי, אבא. הנה, קחי את השמחה שלי. תנסי להירדם, יפה שלי. דמייני את השלג, את הפתיתים הקטנים, הלבנים. מתי נגיע לשם? ברגע שתרגישי יותר טוב, אנחנו נמשיך. אנחנו חייבים להגיע לשם לפני שהתחיל החורף. כשנגיע, הם יביאו לנו שמיכות ואוכל חם. אולי תמצאי עוד ילדים בגיל שלך שם. אור שלי, מלאך קטן וטהור שלי. היית אוהבת את המקום הזה. יורד פה שלג כבר שבוע. אני לא יודע איך לעזאזל יש לי עוד כוח להמשיך אחרי הכל. הבטחתי לך שאני אגיע לכאן. אבל מה כל זה שווה בלעדייך? אני מקווה שאת שומרת עליה טוב, שירה. אני מקווה שתמשיכו לתת לי כוח להמשיך. אני אוהב אתכם. אנחנו נתרגל להכל. אבל באיזה מחיר? ובשביל מה? מי שנשאר יבנה מחדש, אבל בשביל מי? וכל מה שנהרס וכל מי שמת יהפכו להיסטוריה. וכמה פעמים היא כבר יכולה לחזור על עצמה לפני שמישהו יבין? מה שנשאר זה רק הזיכרון. שפעם היה פה צומח, ואנשים, שמחה. זכיתי להרגיש, לצחוק, לכאוב. אולי המסע שלי לא יסתיים. אולי הוא אפילו לא התחיל.